שלום וברכה, אני שמואל אבנרי, מופקד על הארכיון והמחקר בבית ביאליק, והפעם בחרתי לקרוא לכם את אחד משירי התוכחה המפורסמים ביותר של ביאליק, והאחרון שבהם, ראיתיכם שוב בקוצר ידכם. השיר חובר בעקבות השתתפותו של ביאליק בקונגרס ה-17 בבאזל, קונגרס מאוד מאוד סוער, שבמסגרתו הודח ויצמן מכס הנשיאות, והייתה מאומה רבתי שמאוד מאוד העיקה על ביאליק. דעתו של ביאליק על הפוליטיקה בכלל הייתה מאוד מאוד מסויגת, הוא ראה בפוליטיקה איזה יציר כלאיים של שקר וחנופה, ובמכתב לאחד מידידיו הוא תיאר את כל הקונגרס הזה בצמד מילים בית כיסא, בגלל שכולו רדיפה אחר כיסא. אני אקריא לכם רק פסקה אחת מאותו מכתב, כותב ביאליק: תובעים לכיסא ויצמן יש הרבה וראויים אין אחד. אוסישקין רחב האחוריים יושב על שלושה כיסאות בבת אחת. סוקולוב בין שני כיסאות, גרינבוים ניפץ את הכיסא, ויצמן הכיסא נשמט מתחתיו, ז'בוטינסקי פשט ידיו אל הכיסא ולא הגיעו, וכך נהפך בית הקונגרס לבית הכיסא. ובכן, הביטויים שאנחנו נראה, הביטויים החריפים מאוד של השיר הזה, עוררו זעם גדול בקרב שתי מחנות. המחנה האחד זה המחנה של הרוויזיוניסטים, שביאליק נדמה היה להם שמכוון אליהם, זה ז'בוטינסקי והחוגים שלו, אבל גם כן שלונסקי מבחינה ספרותית שהיה במחנה הנגד, גם הוא חשב, וכל אחד השחיז את הסכינים, ומכאן התפתחו דברים שלא כאן המקום להרחיב בהם. ובכן, אני פותח בשיר עצמו: ראיתיכם שוב בקוצר ידכם, ולבבי סף דמעה, איך חדלתם פתאום, איך חדלתם ישע, איך נעזבתם בדד, עובדי עצה ונתיבה, ללא מכונן ומשיב נפש וללא מכונן צעד. מי אסף גיל הפדות מעיניכם, ומחיבה שביב אישה, למה שפל קולכם היום, ומדוע כל נבלה שפתכם? ותמול עוד צללו אוזניים וסיפים רעשו לתרועתכם. מי הקדיר עליכם אף אפי שחר בטרם ייבקע? ומי הכרית ששון תקווה ואחרית מאוהלי דלים, צחוק ורננה מגרון ילדים ושעון עם מבתי מועד? מי הזנה את בחוריכם ויתם מאורחות נוער, לחלות כוחם לריק ולתיתם לרעבה ולשמצה? ומי הרחיב פיהם וימלא בטנם קדים, ולהורות נתן בליבם ולהטיף תחת למוד והקשב? ומה שפך התמיד מעל כל במה על קודקודכם, זרמת מילים נבובות, מזרת מוץ ונאורת, להפוך יקר הגיגיכם לשיקוץ משומם ולתועבה? מי הפריח בבשרכם להעמיקו צרעת מתנבאים נכפים, טמאי נפש מתקדשים, שבע תועבות ושמונה שרצים בליבם, המשוועים כל היום אחוזי אבית ומרותחי קצף לגדולות, ובתופסם בפיהם את המרובה, ובתובעם אותו מזולתם, נפשם תרועה וידם לשכר כאילו כבר ביצעוהו. ומי השליך בכם להקת חורצי עת ולשון, עדת נגועי אלוהים, אכולי מסתמה ומזי קנאה, לסכסך אתכם איש באחיו ולהאכילכם את בשרכם, ולפגל עליכם כל קודש בהבל פיכם ובמגע אצבעם? מי התיר אגודתכם ויחצנה בין נערים אבילים,
אנה נפוצו נקבציכם, ומדוע בושש מאסיפכם? איפה נחבא כל המצווה? מדוע לא ישיג אוזן? השב והתל בכם אלוהים, אם תיאטעו בכם נביאיו, וישיבכם מחר נחלמים וחפויי ראש לנתיב התלעה למען נסותכם ולמען ענותכם עד מוות, עד האכזרים ממוות, זחול על גחון, מפלצת למשפחות האדמה ומרמס לרגל גאווה, לקראת בוז ודיראון, שתות כמים, קלסה וגמורוק כממסך יין, וגרם חרסי כוס התרעלה אחרי מצותכם קובעתה, עד הגיעכם אל שולחן עמים, פדויי אלוהים וקריאי מועד, קורתי בריתם לשלום עולמים עלי זבחכם, וליקטתם תחתם בהונות ידיכם ורגליכם המקוצצות. ועם אוזלת יד כולכם גם יחד, מהושיע לנפשכם, האין איש ביהודה, האין אחד בכל מערכותיכם, גבר חיל, מושל בעוז וגדל רוח ונגידעם, תקיף ובר לבב, שבט ברזל ותבונות כפיים עמו, אשר יוחזכם בציצית ראשכם וינערכם בחוזק יד, כנער שיקור הלום סבאו ומתבוסס בקיאו, למען השב רוחכם וכוחכם עליכם ולמען הקימכם. איכה דלותם פתאום, איכה חדלתם ישע, איכה נעזבתם בדד עובדי עצה ונתיבה, ראיתיכם שוב בקוצר ידכם ולבבי סף דמעה.